החדשות היום ממשיכות לזרום כל הזמן לדסק כאן מאחורי, אנחנו ממשיכים לעדכן אתכם ב1-2 באינטרנט. עכשיו מחזירים אלייך את השידור, רינת. אחר הצהריים טובים לכם. שנייה לפני שחוזרים לשי גולדן ושרון קידון, רצינו לעדכן אתכם שהערב ב6:50 תשודר התוכנית מועדון המבקרים, ואתם תוכלו לקבל את ההמלצות הכי טובות לקראת יום העצמאות שקרב. ג'ודי, מה בדיוק אתם מתכננים לנו? בואי נגיד שתוכנית זו מילה יותר מדי עדינה לתאר את מה שהולך לקרות פה הערב, כי חנה לסלו תהיה פה, וברגע שחנה לסלו באזור, אז... שמח בטוח. לך תדעי מה יקרה פה. אבל אנחנו יכולים גם לבדוק אם שווה להיות פטריוט, לדבר על תרבות המנגל, על שירה בציבור, על סרטי הקלט הישראלים המומלצים לחג. אמרתי כבר שחנה לסלו תהיה כאן. מועדון המבקרים, 6:50, אנחנו הולכים להתראות שם, לא כדאי לכם להפסיד, נשבעת לכם. אוקיי, אם ככה ג'ודי, אני הולכת לצפות בכם. עכשיו אנחנו חוזרים אליכם, שי ושרון, עם אורחת מאוד מיוחדת, אחותה של שרה סילברמן. כן, למה אחותה של שרה סילברמן? היא אישה בזכות עצמה, היא רבנית רפורמית. זה נכון. שמה סוזן או שושנה בשבילך. אתה יכול לשאול אותה על הציוץ של אחותה לאחר התקרית, זה גם יהיה מעניין. נכון. ממליצה, אולי זה לא נכון לשעות האלה, אבל... יש לו לא מעט שאלות לשאול על שרה סילברמן מהיכרות. אוקיי. אז אני לא אבין. תודה רבה, יקירתי. ביי ביי. תודה. ואנחנו כאן מדברים על זה, שידור חי עד 4:45, בכל רביעי וחמישי כאן מ3:30 ברשת, וגם ביום שישי מהשעה 4, התוכנית בשבוע לצפות בה בטלוויזיה בכלל, ובטח כאן בערוץ 2. צופים יקרים, אני יודע שאתם עומדים, עברתם הרבה מאוד רגעים מרגשים בחייכם, והמון אירועים שטלטלו את חייכם, אבל את הדבר הזה עדיין לא חוויתם מעולם. אתם תזכו לשמוע את שרון קידון מדברת אנגלית. את שנינו. אותי מגמגם אנגלית, אבל מי שלא שמע את שרון קידון, אם אהבתם אותה עד עכשיו, רצתם אותה עד עכשיו, עכשיו תבינו למה. אתה עושה כזה בילדאפ, אני צריכה להיזכר. לא, אבל אנחנו ננסה לנהל את הרעיון הזה בעברית-אנגלית, למרות שבאמת כבר מסתמן פתרון לתפילת זרמים לא אורתודוקסים ברחבת הכותל המערבי. גם היום בחרו נשות הכותל להתפלל כשהן עטופות בטלית, 5 מהן עוכבו לחקירה. נאמר שלום באופן רשמי לרבה הרפורמית סוזן סילברמן, שהיא גם במקרה אחותה של הקומיקאית האמריקנית המצליחה מאוד, שרה סילברמן, ששי כל כך מעריץ. אז בוא נראה קטע כבר from your sister. We'll watch a video. יופי. I love you more than bears love honey. I love you more than Jews love money. I love you more than Asians are good at math. I love you even if it's not hip. I love you more than black people don't tip. I love you more than Puerto Ricans need back. Well, you were both brought up in a New Hampshire environment with no religion. I mean, the house was not religious. What made you become a rabbi, a reform rabbi, and immigrate to Israel? Wow. Well, that's a big question, and I will try to keep it short. I grew up completely secular, but my parents had really strong values, really strong liberal values, which was as unusual in New Hampshire as being Jewish. You know, like it was more conservative. And as a kid, I thought that being Jewish meant that you were a Democrat. And being Christian meant you were a Republican. So I'll stop you here and try to translate. שאלתי את סוזן סילברמן, הם גדלו, היא ואחותה שרה סילברמן גדלו באווירה לא חילונית, יהודית, בבית בניו המשר, אז מדוע היא החליטה, כיצד היא החליטה להפוך להיות רבה ולעבור לישראל? ותחילת התשובה הייתה שעבורה להיות יהודית, המשמעות היה רק להיות אולי דמוקרטית, להצביע עבור הדמוקרטים, וכאן עצרנו, תחת יכולה להמשיך. Okay. And so when I grew up and went away to college, I met my now husband, who also had these really wonderful values, but they were rooted in something. They were rooted in Jewish tradition. So these liberal values rooted in Jewish tradition, and I thought, wow, these values come from somewhere. There's a basis for these. There's ideas like Tselem Elohim and Tzedek. So these issues that I cared about, they would come and they would go. But the underlying values and Jewish tradition were forever. אז רק נאמר עבור הצופים שכשהיא הכירה את בעלה, היא ראתה שהוא יהודי עם שורשים, והיא אמרה לעצמה, הערכים האלה, השורשים האלה באים מאיזשהו מקום, ואת המקום הזה צריך לחפש, ובמסע שלה למעשה... סוזן, את מדברת קצת עברית. כן. קצת, את מבינה עברית. זאת אומרת, אפשר לשאול בעברית ותביני. כן. נכון? אז אני אשאל אותך בעברית בשביל הצופים שלנו. למה ללכת לכותל ולעשות מהומה?
ולריב שם עם אנשים שאת יודעת שהדבר הזה הוא מאוד מאוד רגיש וחשוב להם, ואת יודעת, יש שיגידו שאתם בסך הכל מחפשות פרובוקציה ולהרגיז אנשים. Okay. It's important to me that we have a mabat rachav, right? That we have this wide view of the situation. Yeah, it's a holy place. It's a holy place for all Jews. It is a very sensitive place for all of us. And you were suggesting that it's, very sensitive for the Haredim, which I agree that it is. But I want to take us back farther. I want to take us back to Sinai. אז I will stop you here and just say, מדובר במקום, היא יודעת שמדובר במקום מאוד רגיש ומאוד חשוב וקדוש ליהודים, לא רק ליהודים החרדים האורתודוקסים, שהם אלו שמתנגדים כמובן לתפילתכם, ואת רוצה לחזור איתנו אחורה לסיני. כן. בסיני, השם נתן את התורה לכולנו. ואמר, אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש. So what does that mean? That each and every person has to be in relationship with God. And it was very specific that the Torah was given to each of us in his or her heart. כן, אלוהים נתן את התורה לכולנו, ולכן זה עבור כולנו. But still, if I continue with his point is that, the Supreme Court says that forbids you from praying there because of trying to prevent riots. That's the first thing. And the second thing is that there is no solution that is considered by Netanyahu, Rosh HaMemshala, the Prime Minister, is trying to consider a designated area, especially for you to pray. So why now? Why to go this morning and try to maybe create a provocative action? שואלת רק שרון את סוזן. בית המשפט העליון קבע שהתפילות האלה הן לא מומלצות מחשש למהומות. יש הסדר שהגיעו אליו בהסכמה של ראש הממשלה נתניהו. ושואלת שרון את סוזן, אז למה הבוקר, אחרי שנדמה שאנחנו כבר רגע לפני הפתרון, אתם בוחרות ללכת ולהתפלל ושוב להסתבך עם המשטרה? First of all, if a law is unjust, you got to break it. You have to break an unjust law. We've seen that happen time and time again. I'm from the United States originally, and that's what the civil rights movement was all about, is breaking unjust laws. כאשר מדובר בחוק שהוא לא צודק, לא הוגן, כדאי לשנות אותו. אני באה מארצות הברית, היא אומרת, וגם שם, כאשר משהו לא מקובל, יש ניסיון לשנות אותו. And then you have to take what happens. If you're arrested, you're arrested. That's part of democracy. Were you detained this morning? I was not. 5 women were detained and 1 Haredi man who tried to set a Sidor on fire. But you were detained in the past, right? Yeah, I was detained. כבר בעבר. Okay. So the question is, first of all, it's 2 levels. One is democracy. I think that says it all. It's a democracy. We're attempting to be a democracy in this country. And in democracy, you don't make laws against people praying. A. B, from a religious point of view, when one small group believes that they understand the truth in a way that the rest of us don't, that's avodah zarah. It's truly avodah zarah. It's not putting God in a physical image. It's making God small enough to fit in your mind. אומרת סוזן, א', יש פה את העניין של הדמוקרטיה, ויש פה עניין דמוקרטי וסוגיה דמוקרטית שאנחנו רוצות להילחם בה ולעסוק בה. 2, כאשר קבוצה קטנה, מיעוט דתי, חושב שהאמת נמצאת בידו, זוהי עבודה זרה. ואני כאישה יהודיה לא מסוגלת לתת ידי לעבודה זרה. האם שרה תומכת במאבק שלך? איזושהי supportive of you? Is she my sister? כן. 100%. כן? Of course. אתם בקשר? You update her? I mean, Yeah. Is she on it all the time? Yeah. I have got 3 sisters, and all of us are on email with each other pretty How does constantly. she feel about your choice to live here and to My be choice part to of live here? No, not so much. She doesn't approve. No, because I'm far away. Like I have, we're 4 sisters, and I'm the only one with children. So for my sisters, my kids are like everything, and I took them far away. It's really אז hard. שרה סילברמן קצת מאוכזבת מההחלטה שלה לגור בארץ, לא בגלל שמדובר בארץ, אלא בגלל העובדה שהיא לא רואה את הילדים של אני מאוכזב אחותה מההחלטה סוזן. של שרה להתגורר בארצות הברית, אבל כל אחד והעניינים שלו. תגידי, סוזן, את באה מארצות הברית, מדינה שההפרדה בין דת למדינה אצלה, בין דת למדינה היא יותר משמעותית מאשר פה. את מרגישה שישראל היא מדינה לא מתקדמת בהיבט של היחס לדת? Like,
You're asking me like how, like we're progressing in terms of religion here. Well, it's slow and it's hard, and I really fear for our country that's excluding a majority of Jews. What's that going to mean for us? What's it going to mean when, if people are just marginalized and can't be a part of shaping our future? I mean, are we just a people who shares a horrid past? Or are we a people who's trying to create a really important and meaningful future? אז אומרת סוזן שהיא דווקא בתחושה שבישראל פחות מתקדמים מבארצות הברית ביחס לדת במובן הזה שהם מתייחסים לחלק מהקבוצות כאולי שלא מתאימות או לא חלק מהיהדות ומוסקים אולי בעבר ולא מסתכלים קדימה אל העתיד. אני ככה מנסה, I'm trying to summarize whatever you said. Okay. How many Reform Jews are there worldwide? World, I don't even know. I'm sorry, I'm really terrible with numbers. In Israel? I don't know. In the States? I don't know. You don't know? I don't know. I don't know. You're a former rabbi and you don't know. I know ideas. Susan, do your homework, Susan. What do you feel about your sister's humor? Even mocking Jewish people sometimes or Judaism? My sister is Navi. I mean, she's a prophet. Exactly. She gets the essence, truly, she gets the essence of the truth of society in a way that the prophets did. Only she does it with humor so that we listen. She doesn't embarrass you sometimes? No. לא מביכה אותך לפעמים? לא. Not even a little. She is brilliant. She is a brilliant, one of the most brilliant human beings on the face of the planet. והדבר הכי חשוב נראה לי, סוזן, המשותף בינך לבין סרה, ששתיכם מאוד מאוד אמיצות. ושתיכן לא מפחדות ללכת נגד הזרם. היא עושה את זה. She does it on the stage and on TV and you do it